למעשה. וזה פרק שתמיד יהיה פרק כאוב, למרות שגם מנהיגי העולם המערבי לא חפים כמובן. כן, הנשיא בוש נכנס עכשיו לאו לזכור, מימינו שמעון פרס הנשיא. הוא יניח עוד מעט את הזר שאותו יגישו לו חיילי מרינס. הוא שומע עכשיו הסבר. כן, שומע הסבר מיושב ראש הנהלת יד ושם אבנר שלו, שהטריח אותו במהלך הסיור, מסביר לו את כללי הטקס, עוד דקות מעטות הוא יניח את הזר. ועד שהוא יניח את הזה, אנחנו מקדישים לשידור הזה חשיבות רבה, גם הנשיא בוש כאן זמן רב. אנחנו מדברים על המשמעות החשובה מאוד של הציור הזה של מוזיאון יד ושם, והחשיבות של המקום הזה לעיצובה ודמותה של מדינת ישראל. ואתה יודע, זה בא לנו בדידיוק בתקופה שבה אנחנו מתמודדים כל הזמן עם מצבם של ניצולי השואה. זה נכון. יד ושם תומך כמובן במאבק של הניצולים. אני חושב שיש שני מרכיבים בטיפול. אחד הוא מרכיב כמובן של רווחת הניצולים, והשני הוא מרכיב הזיכרון. אני חושב שחלק גדול מהניצולים רוצה שיזכרו, רוצה שינציחו. במקום הזה אני חושב שהוא מקום, יד ושם הוא מקום מכובד ויאה להנצחת זכרם. We are gathered here in the Hall of Remembrance at Yad Vashem on Har HaZikaron, Jerusalem, to commemorate the 6 million Jews murdered by the Nazis and their collaborators. The Angkor Children's Choir, אנחנו כאן בהר הזיכרון לזכרם של 6 המיליונים. will open the ceremony with a song, Halicha LeKeisaria, Walk to Caesarea, written by the young poet נשמע את השיר הליכה לקיסריה. Hannah Senesh, who was killed שיר behind שכתבה enemy חנה lines סנש in Hungary שנהרגה in מאחורי קווי האויב 1944. בהונגריה מקהלת 1944. מקהלת אנקורי. I have the honor to invite President George W. Bush to rekindle the eternal flame in the Hall of Remembrance. Ha'ala'at Esh HaTamid. Identification. Hityachadut. As we rekindle the eternal light in this hall of remembrance before the sacred remains of our martyrs, we unite with the blessed memory of 6 million of our people אנחנו who died a מתייחדים עם martyr's זכרם death של at the hands of 6 the German מיליון Nazis and their collaborators, שנרצחו and על of the ידי Jewish הנאצים communities ומשתפי הפעולה. destroyed in a wicked attempt to eradicate the name and culture of Israel. We remember with veneration the fortitude of the זוכרים את fighters הדור who kindled the sublime flame of שנלחמו rebellion among the besieged masses of the ghettos to save the honor of the Jewish people.
We remember the heroic and persistent struggle of the masses of the House of Israel on the threshold of destruction for their human dignity and their Jewish heritage. We remember the righteous among the nations who risked their lives to save Jews from persecution and death. I have the honor to invite President Bush to lay the wreath on the stone slab under which the ashes of Holocaust victims from 6 extermination camps are buried. Hanachat Hazer. חיילי המרינס מגישים עכשיו את הזר לנשיא בוש, שיניח אותו באוהל היזכור. אני חושב שבהחלט זה רגע היסטורי, מרגש. נשיא ארצות הברית מניח זר לזכרם של אותם 6 מיליון במדינת ישראל, באתר ההנצחה ביד ושם, בהחלט רגע מיוחד. מאחוריו ראש הממשלה, נשיא המדינה, נשיא מדינת ישראל. כן, בהחלט רגע... שגם לזה יש משמעות, מנהיג המעצמה הגדולה בעולם, באוהל יזכור, מנהיגה של ארצות הברית. הנצחה מאוד ייחודי לזכרם של 1.5 מיליון הילדים שנרצחו בשואה. הוא אתר מיוחד שבו מוצגים באופן סימבולי. האתר נבנה על ידי האדריכל ספדי. נרות לזכרם של אותם 1.5 מיליון ילדים. הוא סיים את הביקור בחתימה בספר המבקרים, וכאמור בהענקת השי של עותק מציוריו של קרול דויטש. יצא מיד מאוהל יזכור לכיוון יד לילד. אנחנו רואים את הנשיא בוש לוחץ את ידי המקהלה. כן, אני אומר שוב, כשנלוויתי אליו בתוך המוזיאון, הוא גילה עניין רב, הוא מאוד התרגש. אני חושב שיותר משהו... אני חושב שגם רואים על פניו שהוא מאוד נרגש. כן, כן. אני חושב, באמת, כידיד ישראל, הוא מבין לעומק, ואני חושב שהיום עוד נדבך בהבנה התווסף. אי אפשר שלא לומר שהכיפה הולמת אותו. נכון מאוד, כן. מוזיאון יד ושם הוא המוזיאון מספר 1 לשואה, אבל יש גם מוזיאון גדול בוושינגטון נכון, הוא מוזיאון פדרלי חדש, אבל למעשה יד ושם הוא המוזיאון המרכזי, גם מבחינת הייעוד שלו, גם מבחינת ההרכב שלו. ביד ושם יש ארכיון של למעלה מ-70 מיליון דוקומנטים, מסמכים. ביד ושם יש בית ספר של למעלה מ-300,000 תלמידים, סטודנטים מהארץ ומהעולם וחיילים מבקרים בו. אנחנו רואים ממש עכשיו תמונה קבוצתית של... כולם, של נשיא ארצות הברית, של ראש הממשלה, של נשיא המדינה, של כל המקהלה, של המנכ"ל, של יושב ראש. כן, של אבנר שלו. בהחלט תמונה מרגשת, שבהחלט מביעה, מסמלת נכון את הביקור, זה תחושה. ואני באמת רוצה לשאול אותך, מנהיגים שמגיעים לכאן, הנשיא בוש, אתה יודע מה, הזכרנו קודם את אנואר סאדאת, ואני שוב מזכיר את זה, יוצאים מפה אחרים, אם משהו משפיע באופן כזה שזה נותן להם משהו שלא ידעו קודם? אני חושב שכן. אני אומר שוב, בהכללה, אבל מנהיגים יוצאים מפה עם דמעה בעין והבנה יותר בסיסית למציאות הקיימת, להיסטוריה שלנו, בהחלט הם יוצאים אחרים. סרקוזי, הנשיא, דיבר על כך באופן גלוי עם כניסתו לתפקיד, שהביקור ביד השם היה משמעותי מאוד בתפיסתו את המורכבות של המציאות במזרח התיכון, וזה מרכיב חשוב שנמצא בתודעתו, ואני חושב שגם מנהיגים אחרים כמו מרקל, שבהחלט הגיעו לפה עם כל הקושי, עברו חוויה רגשית, ואני חושב שזה טמון אי שם במוחם, כשהם מקבלים החלטות או עוסקים בסוגיות שקשורות לנו פה במזרח התיכון. אי אפשר שלא לומר שהנשיא בוש בבית הלבן היה אולי הידיד הגדול ביותר שיש לנו, ושאולי גם היה לנו. כן, אני לא רוצה להיכנס לפרשנות פוליטית עתידית, בהחלט ידיד, אני חושב שבאופן כללי בתחומים שלנו, גם שיתוף פעולה וגם הבנה של היהדות ושל של העם האמריקאי מול העם הישראלי, ובהחלט בתחום שלנו יש הבנה ויש סיוע, ואין ספק שהיחסים האלה יימשכו. אז מכאן אנחנו בעצם עכשיו באוהל יזכור, הנשיא בוש עזב, וכרגע הוא בדרכו למוזיאון הילדים. ליד לילד, כאמור, ביקור קצר ביד לילד, שלמעשה חותם את הביקור עם חתימה על ספר